ג'קי, באיזה פרופיל את מזויף? מספר 1, 2 או 3? אני לא אומר לך, אני... יום שישי הגיע... לא, לא, אל תתלהב, יום שלישי. מה? מתכונים, נגיד, את יודעת, מסורתיים, לא שיש מתכונים מסורתיים, אבל נגיד שבת. נגיד למשל, אני לא מסוגלת בשבת, פתאום, את יודעת, אנחנו 200 שנה אוכלים את הדג המבושל, המרוקאי, כאילו להגיד, יאללה, שבת סלמון בתנור, את מסוגלת? אני עושה את זה. אני אגיד לך למה. בלי דג מבושל? בלי דג מבושל, ואני אגיד לך גם למה. אז את כן משנה. אני לא משנה כלום. אני, אין לי מסורת. את עכשיו שני. שנייה. את הרגע שני. אני, אין לי מסורת, אין לי מנהגים ואין לי כלום. יש לי 4 ילדים שאני בסופו של דבר מקשיבה להם. אם הילדים שלי השבת רוצים סלומון בתנור, אני אעשה סלומון בתנור. אני לא אלך לפי המסורת, כי יש פה מסורת. כי בסופו של דבר, יש לי פה 4 פיות להכיל את מה שהם רוצים. אז אין לי מסורת. גם בפקרים, בקריחים, מה אתם רוצים לאכול? מה אתם... תסביר רגע את הקריחים. אני אומרת סתם. לא, אבל אני לא מסוגלת. אוקיי. לא מסוגלת, כאילו לא להכין את הדג ביום שישי. לא מסוגלת. לא משנה שאני יכולה לזרוק אותו איכשהו במוצא שבת. לא מאמינה לך. כן. הילדים יכולים לא לאכול את זה. נגיד, אני עושה בצהריים שניצל עם זה, ואז הם סביעים. אז את מכינה רק בגלל המסורת? אני לא בגלל, בגלל שכאילו שישי, אני לא יכולה בלי הריח הזה. לא יודעת. אז אני אעשה משהו אחר, זה כמו שיש כאלה שלא מבטרים על קוסקוס בשלישי. קוסקוס בשישי, הקריך של שישי עם החציל. ואני... אין לי את הדברים האלה. אז את כן משנה. אני לא משנה, כי לא היה לי את זה מלכתחילה, חיים. מה זאת אומרת, לא אכלת אצל אמא שלך כל שישי דג? לא, היה דברים אחרים, אני אוכלת מה שבא לי ומה שטעים לי, אין לי משהו שהוא קבוע. בוא נחדד שלתימנים אין מסורת, תימנים הם עם בפני עצמם, הם עדה בפני עצמם, יש להם מסורת בפני עצמם, הם עושים מה שהם רוצים, הכל מותר להם. בתשעה באב אנחנו אוכלים בשר, בהלוויה אנחנו צוחקים. גם בקטע דתי, אתם כאילו, מותר להם להתגלח בעומר, כאילו תמיד אמרתי, זה כיף לתימנים. הם כאילו דתיים, עכשיו, מה כאילו מסורת. שהתחתנתי עם אבי, אז בפסח אנחנו אוכלים הכל, ובתשעה באב אנחנו אוכלים שניצלים ועופות והכל, ואז חמותי הייתה אומרת לי, אודליה, את צריכה ללכת לפי המנהג של בעלך. אני כזה, לא, אני ממשיכה את אבא, הכי נוח בעולם. מטבחים אחרים, נגיד. עכשיו, עזבי, נכון, אנחנו עם ילדים, אוכל, אוכל ביתי וזה, אבל לי, מטבחים אחרים, זאת אומרת, עדות אחרות, נגיד, או... של מה? של נגיד, המחלים שלהם? נגיד, סתם, אסיאתי, את יודעת, אוכל פרסי, כל מיני... תקשיבי, עוד הפעם אני אגיד לך, אם יש מאכל שהוא טעים לי, ובאמת אני והילדים אוהבים אותו, אני אעשה, ולא אכפת לי אם זה של הפרסים, של הטונשים, סתם דוגמה מחשי. אוקיי, קוראים לו לקציצה הזאת מחשי. עכשיו, אני יודעת שזה של הטוניזיים, אבל אני עושה את זה כי זו באמת קציצה טעימה. לא, אין אסור לעשות משהו, אבל השאלה אם את נוגעת, אם את מעזה. מכינה, בטח. אני הייתי חייבת, כאילו, אותה במסגרת תפקידי, אז גם בתוכניות שהייתי, אי אפשר כבר לבוא רק עם הגג של האוכל הביתי, אז נגעתי בהכל, ולהפך, אני כאילו יותר אוהבת להתנסות בדברים שהם לא קלים. את יודעת שהציעו לי ללכת למאסטר שף, ובכלל לתוכנית בישול, היה לי פחד. אמרתי, יש לי חומרי גלם שאני מאוד מקובעת. יש לי את התבלינים, זהו, רק עם זה אני משתמשת. ופתאום ללכת לתוכנית שאת נחשפת למטבח, למזווה, מפגר, מה אני עושה עם כל זה? נכון. יואו, זה אומץ. אני זוכרת שזה היה כמו לונה פארק. כן? כן. אני זוכרת גם שהיו בבוקר עושים לנו תדריך ו... באים ומראים איזה 200 סוגי דגים. יואו, זה מטורף. וכשככל שהתקדמנו, אז היה איזה מישהו שבא, ואז הוא אומר, עדי בן דן חמוד, ואומר, טוב, אני לא צריך כבר להגיד לכם על הסוגי דגים, מי שהגיע לשלב הזה כבר יודע כל דג ודג מהו, ואני כזה, מה? אני לא יודעת, אני יודעת רק מה זה מושט, מה אתה רוצה ממני? מבחינתי כולם מושטים. כאילו, אפילו לא ידעתי מה זה מה, אבל כשיש לך את היד ושאתה יודע לבשל, זה לא משנה, כמו ששואלים אותי, נגיד בדג המרוקאי, איזה דג לשים? זו שאלה כאילו מבחינתי שהיא מיותרת, כי כן. כל דג שתשים שם יצא טעים. עכשיו, בחיית מה הילדים הכי אוהבים שאת מכינה להם? נמאס לי. איזה קשה זה הילדים. ממש. יש לי ילד שאוכל רק שניצל ופסטה. ונקניקיות. וואו. זהו. ולא נמאס. עכשיו, לך נמאס לבשל את זה ולא נמאס לאכול את זה. לא נמאס לאכול את זה, הוא לא יאכל שום דבר אחר, שום דבר אחר. עכשיו, זה מבאס, כי אז את צריכה גם להכין לו וגם לשלושה נכון. אחרים. ואז כל פעם זה כזה מין קונפליקט כזה, ואני לא מבינה את זה, לא מבינה. למה להגיד לא אוהבים הכל? למה לי דחפו הכל ואהבתי? אז בואי, אני רוצה להגיד לך משהו. אושר שלי פתאום נהיה בעייתי. באמת. מי ילד שהיה אוכל את האוכל בתוך הזבל,
הוא פתאום לא אוכל כלום. אוקיי, עכשיו, את רואה בסטורי שלי, באמת, אני משקיעה בארוחות צהריים. באמת, מכינת האוכל הטעים, את מה שהם אוהבים, הוא החליט שהוא לא אוהב כלום. אני לא יעמיד סיר שבמיוחד שהוא רוצה, אין דבר כזה. אז מה הוא עושה? הוא אוכל קרונפלקס עם חלב. אז זה מה שהיית שעושה, הוא אוכל חטיף. או שאני משכנעת אותו, אני עושה לו, פתח את הפרגע, פתח את הפרגע. חיים שלי, חמור גדול, בן 13. פתח את הפרגע, ואז אני שמה לו, אושר, איזה טעים העוף. ועכשיו האחרים גם מגרים אותו. מצליח בקטנה. אז זהו, אז אצלי זה ילד בן 6, זה לא משנה מה הוא אומר, זה מתחיל בכי, מתחילה הייתי משגעת אותו, וזה בכי. אני מנסה לפעמים כן לדחוף דבר בתוך דבר, אבל הוא מגלה. אני לא יכולה אפילו לשים בצד בפסטה. הוא מגלה פתאום, אני, מה זה? כמו מדען, הוא מוציא את זה ככה, מוציא לי, זה ככה. אז תקשיבי לי, גם אצלי הם לא אוהבים לא פסטה ולא כוסברה ולא כלום, מה אני עושה במגרדת, בדק, אני מגרדת את ה... אילאי, את מכירה את הילדים שלי. הבצל נעלם, נבלע. את מכירה את הילדים שלי. די. אילאי, מדען. אין מצב. מדען. שמעי לי. אז אני מתערבת איתך. הכי טיפ ממני. אז אני מתערבת איתך. שמעי לי, במגרדת יש את הגס ויש את הקטן קטן, הבצל נהיה כזה, ממש כמו מים, מימי כזה. הוא לא מרגיש. ג'קי, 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 אני חייבת לשאול אותך משהו. יס. כאימא לאימא. כן. את יודעת, האוכלי חינם, ככל שהם מתבגרים, באימא הם רעים. הם באמת שהם נהיים רעים, הם כאילו חסרי רחמים כלפינו, כל ההשקעה והכל יצא. רווחה שלום? שיבואו הרווחה, הם לא מפחידים אותי, רק תגידו לי לאיזה פנימיה אתם לוקחים אותם שאני אבוא לבקר. כן, הם גודלים, הם באמת נהיים קשים. יצא לך לשמוע שהם מפרגנים לאימא אחרת על אוכל? אבל הם לא אוכלים אצל אחרים, כאילו. הם אצלכם לא אוכלים? באמת? אין להם מתי. אני מכינה להם את האורז בסמטי, אוקיי? עכשיו, אין טעים מהאורז הזה. אחד אחד, ארוך. אולי לך. הם אוהבים את של סבתא מזל. הדביק. את האורס שלה, הדביק. זה שאת מרימה, מכניסה את הקף והוא נתקע שם. כל השיר יוצא עצי עם הצורה של הזיר. תקשיבי, הם מכורים לאורס שלה. בסדר, אבל זה אפשר להבין, אבל... ואומרים, אם האורס של סבתא יותר טעים משלך, האורס שלך לא טעים. ג'קי, היה לי מושלם איתך גם היום. אני האמת לא... לא היה לי כיף איתך. למה? לא יודע. סתם, את משקרת. נכון, היה הכי כיף בעולם. חיים שלי. אל תלכו לאף מקום, יש עוד פרק בקלון. מה זה קלון? בקרון. של הרכבת. שיהיה. יאללה ביי. ביוש.